את עיניי לפקוח. וגופך חל לי מבט וחלון וראי, פתק הלילה הבא אל האור. להראות לו בחושך את כל הדברים. להגיד שהאוהב בא אל האהובה, או ההפך, האהובה אל האהוב, והוא לגביו מבט, חלון וראי. כלומר שהאוהב הוא בכלל תחילתה של ראייה. והוא פותח את העולם, והוא גם מלמד את האני על עצמו. ואת זה היא עושה בשילוש הזה, מבט וחלון וראי. ואז היא ממשיכה עם הדימוי המדהים הזה, כמו לילה שבאה אל האוח, אל יצור לילי עם קול גואלי. אבל כשמגיע הלילה, זה הממלכה שלו. ופתאום החושך מתאים לראייה, והחושך הופך... לראייה דווקא. היא הבינה משהו, למדה דבר גדול, ודיברה כאישה על אהבה כפי שאף אישה לא דיברה.